הזאת? אבל הממה, מה הידיים שלי בי? אהבה! אני אבשל לנקח הבן פלפל. די, אני לא רוצה עוזרת בית. אני יכולה גם להיות נהדת, תראה. לא. בבדיחות בטח שעוד נחזור מה נערה יהודייה עושה בשעה כזו לבד? אני לא לבד. שמשון צריך לחזור, הוא יצא אל העיר. וואלה, וככה השאיר אותך? לא יפה. אולי יבוא איזה גנרל פלשתי, חתיך, ולמשל אולי, נניח, נגיד, תתאהבי בו. זה לא יקרה. אני לא יכולה להתאהב בגוי. זה בניגוד לדת שלי, ובטח לא בך. זה בניגוד לציפיות שלי. היי, כאב לי בלבלב. מה יש בשמשון שאין בי, הוא גם ככה מסתובב עם פלשתיות, יהודי שלא אכפת לו מהיהודים, אז נכון הוא חזק, אבל גם אני עכשיו נרשמתי לג'ים בוי. שמשון הוא לא רק חזק, הוא נזיר האלוהים. עליו נאמר, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. והוא, למה? למה לך כל הבלגן הזה, תקחי אותי, אולי נניח, נגיד, למשל, תתאהבי בי, תקבלי ויזה פלישתית, תוכלי לעבוד חופשי. שמשון, הוא לא מעניין אותו מה קורה איתכם, הוא לא מחפש צרות. גם אני לא. שיהיה לך המשך יום נעים. את משחקת אותה קשה להשגה, כמו כל היהודיות. אני גנרל הצבא הפלישתי. עזוב אותי, אני אצא! לא, אל תעשי את זה, זה יכול להרוג. הצילו! זה הורג אותי, אני מת. שמשון, בבקשה, עזור לי! למה שהוא יעזור לך? הוא בדרך אלינו, אמרתי לך, אתם לא מעניינים אותו. שמשון! אדוני, שחרר את היהודייה, זה מכאיב לה. טוב, בסדר, תלך ואני אשחרר אותה, טוב? תודה. שמשון, בבקשה! שחרר אותה עכשיו. על מי אתה חושב אתה צועק יהודי? אני לא מפחד מהכוח שלך ולא מהסיפורים עליך. אריה עליך ניצחת. אל תקום על הפלישתים, לך לדרכך. אז איפה היינו? אמרתי לך, עזוב אותה. מה זה? אתה קם עליי? פתאום נכנסה בך רוח האלוהים? אין לי רצון להילחם איתך, אשתי. אינני מגן העם היהודי. אך אם תקום להילחם נגדו, דע לך שכך. אני פעם אחת ולתמיד יחסן את האגדה הזו שלך שמשון. היום הוא יום מותך. זה היום שמשון, זה היום בו נקבע גורלך. מנהיג לישראל! מנהיג לישראל! שמשון נלחם בפלישתים! עתירה ישראל! עתירה! עתירה ישראל! עתירה ישראל!
לפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, הוא שומר אותנו מכולם, מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, הוא שומר אותנו מכולם. איך יהודי אחד מצליח להשפיל עם שלם? איך? כל כך קטנים ועושים בז של יתושים גדולים. אבל לא אצלי. אני אמחץ אותו כמו שמוחצים מלפלפון. אבל מה סוד הכוח שלו מה? רגע, אולי למשל, נגיד, כן? אני אשלח אליו את דלילה. הרי הוא אוהב נשים פלישתיות, והיא וואלה אישה. היא תגלה מה סוד הכוח שלו, ואני אמחץ אותו כמו שמוחצים מלפלפון. דלילה! שמשון, אני רוצה שתיתן לזה הזדמנות. יהודיה, אני לא בנוי למערכת יחסים. לא מספיק שהפכתם אותי למנהיג כנגד רצוני, עכשיו את רוצה להתחתן איתי בכוח. נישואים עושים באהבה, או שלא עושים בכלל. וואו, זה יכולה להיות אחלה פרסומת לחומוס. רגע, שמשון, מי מתחתן היום באהבה? אנחנו בשנות ה-2000 לפני הספירה. אישה פוגשת גבר, הוא קצת קשה להשגה, אבל יש לו גמלים, אוהל עם 4 כיווני האוויר, עתיד מבטיח כמנהיג ישראל ואמא מרגיזה. אתה הגבר המושלם, אהבה זה פסה. אני לא בנוי למערכת יחסים. זה לא את, זה אני. אני לא מספיק טוב בשבילך. חשוב לי שתהיי מאושרת. בטח שכחתי עוד איזה משפט שאומרים, אבל הייתה רק הבנה, אני לא רוצה יהודייה. אחי, זה פרח למזכיר. וואו. כמה רומנטי לתת לבחורה פרח יד שנייה. זאת יד שנייה בהזדמנות. עוד לא הריחו אותה. בקושי ראתה אנשים. אוללה. אני אוהבת לנסות דברים חדשים. נעים מאוד, אשנתה, גלילה. גלילה? שמעתי עלייך, שחית לא מזמן בנערת המדבר, לא? אבל רגע, את פלישתית, מאיפה המבטא? נכון שזה הרבה יותר מושך. אבל אני יכולה גם לדבר רגיל, אבל זה ממש משעמם. אין בזה חמימות. וואו, איזו קלאסה. סוף סוף בחורה שמדברת שפות. זה במבטא. ובמבטא. אותי את בטח מכירה, אה? שמשון הגיבור. לא מצלצל מוכר. גיבור למה? לא משנה. תגידי, מה את עושה היום בערב? פנויה. ומחר? פנויה. חוץ משבת שאני עושה ציפורניים, אני פנויה. אגב, יש לך שיער מדליק. זאת החלקה יפנית. מצרית. אני מתה על גבר שמטפח את עצמו. יש לי תחושה. כן. יש לי תחושה. סתם תחושה. וואו, משגעת, לילה. קשה להשגה. מה קשה? תראו אותו. רק תגיד כן ואני מתאהבת. אני כבר מאוהב. אין דברים כאלה, אני לא יודע, דוחרים,
שמש